בעלי תשובה בתחילת דרכם הם בבות, הם קדושים, תדעו לכם. אתם יודעים כמה בעלי תשובה אמרו לי, הרב, אני מתפלל עכשיו, אני בחוץ קבל את הכסף. אני מתפלל בעולם שומע אותי אחד על אחד. אחד בעל תשובה אמר לי, אני רואה י' כבבקה מול העיניים, אור של י' כבבקה. אני לא זכיתי לראות את זה בחיים שלי. הוא אומר לי, בורא עולם נגלה אליי. אני מאמין לו באמונה שלמה. הם בכאלו אורות על בורא עולם. כל מה שהוא עושה הוא מצליח, הוא כאילו הולך לאנשים ברחוב. אתה רוצה שאני אראה לך את בורא עולם? בוא אני אראה, בורא עולם תרד רגע, הנה תראה לו. הוא היה ככה הם, ככה הם חיים, בורא עולם כאילו בעיניים. אחרי שנה, שנתיים, איזה בורא עולם, בום, סתירה פה, סתירה שם, מה קרה? למה? כאילו למה אנחנו מתקדמים ופתאום כאילו אנחנו מרגישים חזרה? זה קורה בכל שלב בחיים. יש עוד נקודה שהיא מאוד שכיחה, לכן תהיו מוכנים, אל תפחדו מזה, יש לזה סיבה, יש לזה סיבה, סיבה טובה גם. אל תפחדו מניסיונות שבאים, אל תפחדו מפתאום שאתם מרגישים חוסר באמונה. יש את המושג של קנאה, שנכנסה לליבי, המושג הזה כמה הוא רע בחיים, כמה הוא רע אצלנו בחיים. וכדאי לכם לקחת את זה גם ללב שלכם. הצרות עין, הקנאה שיש לנו בזולת, כל אחד ואחד מאיתנו, כולם, ללא יוצא מן הכלל יש את זה. כולם יש את זה, אחד פחות, אחד יותר, לכולנו יש את זה. כשהבנתי שכמה זה רע, מה אמרתי לעצמי? אתה חייב לתקן את זה, נשמה, אתה לא יכול לחיות בעולם כזה אם יש לך קנאה למישהו אחר, אם אתה לא מפרגן למישהו אחר. תתחיל לעבוד, תפרגן, תפרגן, תפרגן. למדתי, הפנמתי, חיפשתי בספרים, התחלתי לדעת איך לפרגן, איך להיות טוב עין, איך לאהוב כל בן אדם. איך באמת לברך להתפלל לבן אדם שיהיה לו טוב. כמו שאחד אמר לי, מה שאתה מברך, תקבל פי אלף. אני רוצה שאני בלב שלי רוצה שיהיה רק טוב לאנשים, רק טוב לאנשים. אוקיי, התחלתי לעבוד. שנה, שנתיים, עוד שנה, עוד שנה, עוד שנה. דברים קטנים שאתה יודע, היו מפריעים לך בהתחלה. אמרתי, אני את הצביטה הזו רוצה למחוק. אני רוצה שיהיה לו טוב, להתפלל עליו שיהיה לו שתיים, ולי אחד מספיק לי. עובד, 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 מגיע לשלב, וואלה, אני מתחיל לפרגן. מתחיל להיות לי טוב בעין שאני רואה אותך שאתה מחייך. עובר חודש, עוברים חודשיים, שלושה חודשים, עוד פעם אני מתחיל קנות. עוד פעם זה מתחיל. רגע, מה, לא סגרנו את הפינה הזו? כאילו, בורא עולם, עבדתי, עכשיו לא חודש, חודשיים, אני עובד על זה חודשים, זאת אומרת שאני כל יום לומד את זה, לומד את החומר, לומד איך לפרגן, לומד טכניקות, איך לאהוב את השני, איך לקשר את זה לבורא עולם. כשאני רואה יהודים חייך, אני יודע בורא עולם חייך למעלה. אם בורא עולם חייך, טוב לי גם. בן שלך נולד לך בן, בורא עולם חייך למעלה, אני מחייך איתך ביחד. קנית הבית, אתה מחייך, בורא עולם חייך איתך ביחד, אני מחייך איתך ביחד. זה טוב עין. עבדתי על זה, ואז הבנתי שההצלחה של כל רב אחר בעולם זה הצלחה של בורא עולם, ואם זה הצלחה שלו, זה הצלחה שלי.